בסרטון הבא נסביר איך להתקין את תוסף גרופיקס למנהלי קהילות. התוסף הוא מיועד לכרום גוגל כרום. אז זה התוסף אחרי שהורדנו אותו, הוא יורד לנו בקובץ זיפ, נלחץ על הקובץ, נחלץ אותו, אקסטרקט אול, חילוץ הכל, חילוץ בוצע, ונקבל את הדיסט פה. מה שנעשה, את החלונות, נעבור למסך של האקסטנשן, שאליו מגיעים דרך השלוש נקודות פה, יש לנו פה אקסטנשן באזור הזה, Manage Extension, וכשלוחצים אנחנו נגיע למסך הזה. אז אחרי שהגענו למסך הזה, מה שאנחנו נעשה, נלחץ על Load, Unpack, נחזור לכאן, יש לנו את הדיסט, Select Folder, אפשר לראות שהתוסף נטען ממש בקלות. כדי לוודא שהתוסף עובד, נחזור לאתר גרופיקס, נבצע refresh, ונראה שהתוסף עובד. הנה, כפתור סינק, ובעצם הוא אומר לנו שהתוסף נמצא פה, כאן באזור של מאגר המידע. נראה שהתווספו לנו פה כפתורים למעלה, וגם בצד זה תוסף מוכן לשימוש. אז אני הייתי אסף גרופיקס, תודה רבה, נתראה בסרטון הבא.